שאתה בעצם עושה, אתה תכלס לוקח תא שריר, לא תא שריר אחד, כי אתה הרי מזריק את זה לשריר, וכשאתה מזריק מחט לתוך שריר, יש לך שם הרבה תאי שריר, אתה מכניס, גורם לכל תא שריר כזה בעצם באותו רגע לייצר חלבון שהוא לא ברפרטואר הרגיל שלו. עכשיו, אין לנו מערכת, המערכת שלנו מאוד טובה בלזהות מה שלנו ומה לא שלנו. כן, אנחנו יודעים, יש לנו את המערכת החיסונית, הרי על זה מבוסס כל העניין. אז אין לנו מערכת, או לפחות לא ידוע על מערכת, שמאפשרת לתא לדעת אם ה-RNA שנמצא שם הוא שלו או לא שלו. אין לנו, לפחות אין אינפורמציה על המערכת כזאת, ובוודאי שהם לא יודעים על מערכת כזאת. זאת אומרת, הם מקווים שה-RNA הזה יוצג בצורה כזאת שמערכת החיסון תדע שאתה יודע שזה לא שלו. אוקיי, איך תשלח לפקס? זאת אומרת, איך אתה תוודא את הדבר הזה? ואז מה שקורה, וזה מאוד מעניין, בכל הפרוספקטים שהסתכלתי וההרצאות, הסתכלתי על המון הרצאות של רופאים בארץ ובחול שנתנו, וגם של פייזר עצמה, הם מסבירים, הם מציירים את השריר בתור איזה טבולה רזה. זאת אומרת, אין שם חלבונים, זה מין קו ישר כזה, ובתוך זה תוקעים את הספייק פרוטאין, נורא אלגנטי ויפה. אבל במציאות, ואם תרצה אני אוכל לתת לך את התמונות שמראות את הדברים האלה, במציאות יש לנו שם המון חלבונים, שכל אחד מהם חיוני לתפקוד של השריר. למשל, במחלה שלי יש פגיעה בחלבון שנקרא מאסק, והחלבון הזה הוא חלבון ענק, שיש לו חלק בחוץ וחלק בפנים. הוא אחראי על זה שהסיגנל ממערכת העצבים תעבור לתוך השריר. הוא אחראי על זה שהיא תיווצר אנרגיה כדי לאפשר את זה. זאת אומרת, חלבון מאוד מאוד חשוב ומשמעותי. אני יכולה להגיד לך מה קורה כשהוא פגום. אתה מוצא את עצמך במצב רע מאוד. אז מספיק שמערכת החיסון תגיד, רגע, אני פה מבולבלת. יש פה תא, אתה יודע מה זה, כמו שתיקח חייל צה"ל, ותשים לו סמל של הצבא הסורי, הוא יהיה לבוש במדי צה"ל, הכל ייראה בסדר, והוא יסתובב פתאום בתוך הבסיס. יכולה להיות בעיה, נכון? לכמה חיילים יגידו, רגע, זה חייל סורי שהתחפש לחייל ישראלי, זה חייל ישראלי לראות בו או לא לראות בו. בדיוק, מה עושים עם הדבר הזה? אז אני לא אומרת באיזה אחוז זה יקרה, כן? יכול להיות שיהיו כאלה שבאמת... דוגמה מצוינת. עם הדוגמה שהבאת עכשיו, התחלתי להבין על מה מדברת. ניסיתי להסביר. הדיוט שכמותי. אז אני אומרת, עכשיו באה מערכת החיסון, שאנחנו גם קוראים לה, כי יש... הם אומרים בעצמם שהחומר הזה שהם מזריקים, הוא קורא ומזעיק את מערכת החיסון, ואם צריך הוכחה לזה, אז תשים לב כמה אנשים עכשיו היו להם תגובות קשות מאוד של מערכת החיסון, וארצות הברית הרי עכשיו זמנית הפסיקו באיזה בית חולים לתת את החיסון, כי היו להם 4 מקרים בבת אחת של תגובה אנפילקטית. כדי להבין, תגובה אנפילקטית זה תגובה אלרגית מסכנת חיים, זה לא צחוק. אז זה שהם לא מתו, אוקיי, טיפלו בהם וזה, אבל זה נחשב למשהו מסוכן. אז אם אנחנו רוצים הוכחה לזה שמערכת החיסון נקראת לדגל ברגע שהם מזריקים את החומר הזה, אז קיבלנו אותה. אז אתה מזעיק את מה, וגם זה מה שאתה רוצה, אחרת מה עשית פה? אתה קורא למערכת החיסון ואומר לה, תתקיפי. עכשיו יש פה מצב שדורש התקפה, והיא עומדת משתאה ואומרת, אוקיי, יש פה חלבון שאני יודעת שהוא זר, אין לי אותו ברפרטואר שלי, זה ברור. אבל מה עם החלבון הזה פה ליד? הרי כשמערכת החיסון תוקפת נגיף, זה נקרא תגובה פוליקלונלית. זה אף פעם לא יהיה רק חלבון אחד. כי אתה רוצה לוודא שבאמת הצלחת לחסל את הנגיף, אתה לא תלך רק על חלבון אחד. אם תהיה מוטציה בחלבון הזה, זאת אומרת, המערכת מאוד מאוד חכמה. אז היא משתכללת. ושוב, אני לא אכנס בדיוק על הסברים. את לא בטוחה שהיא תתקוף רק את התא המנוגע, או התא שהתפתח, אלא גם את התאים של הידו. לא מדברת על התא. התא מצידי שהיא תתקוף את התא, אנחנו יודעים, גם במחקרים בעכברים, רואים יש נקרוזיס, יש הרס של כמה תאי שריר, ביג דיל, הם התרבו, גם כשאתה עושה ניתוח אתה הורס תאי שריר. לא, הפחד שלי שיווצר נוגדן נגד חלבון של תא שריר. עכשיו תאר לעצמך שעכשיו נוצר נוגדן, נגד החלבון מאסק, או נגד החלבון
דיסטרופין, או אני יכולה לתת לך המון אצטילכולין רצפטור. ומה שאת מתארת עכשיו זה מה שמכונה מחלה אוטואימונית? אוטואימונית, כי החלבון הזה יהיה עכשיו על כל השרירים בגוף שלך, שרירי הנשימה, שרירי הבליעה, שרירים של העיניים, you name it.